ברוכים הבאים לשיעור השבועי שלנו. היום אני רוצה להראות לכם איך להתמודד עם המשימה של סקירת ספרות באמצעות AI. משלב קבלת מבנה סקירת הספרות, עד לשלב קבלת הרעיונות למחקר, התחלה ראשונית, איסוף המאמרים, בניית סקירת הספרות עצמה, משם להטמעת ויזואליזציות, וככה נלמד איך אנחנו מתקדמים בעצם בשלב הבא לסמינריון שלנו או לעבודת המחקר. בואו נתחיל. אז, הכלי הראשון שאני רוצה בעצם להראות לכם הוא הכלי שמאפשר לנו לאסוף את תבנית סקירת הספרות על מנת שנוכל לבנות אותה בהמשך. הכלי נקרא ChatPDF. השאלה המתבקשת היא בעצם, אז למה שלא נעשה את כל השלבים של סקירת הספרות באמצעות כלי אחד, כמו ChatGPT או Claude? אז התשובה היא נורא פשוטה. אין לנו עדיין כלי אחד שבעצם מסוגל ומתכלל בתוכו את כל היכולות בצורה הכי טובה שיש. זאת אומרת, אנחנו עדיין נאלצים לחלק את העבודה במספר כלים, כשלכל כלי יש את היתרון שלו בפני עצמו. הכלי הזה, בגלל שיש לו יכולת נורא טובה בדיבור עם PDFים, אז בעצם אנחנו יכולים להשתמש בו לשלב הראשוני של בניית התבנית שלנו, לסקירת הספרות. אני לקחתי איזושהי סקירת ספרות של פרויקט גמר שאני בעצמי עשיתי, ובגלל שאני יודע שסקירת הספרות הזאת בנויה בצורה טובה, אני יכול להסתמך על זה ובעצם לבקש ממנו לקחת את התבנית של סקירת הספרות הקיימת ולייצא לי אותה כדי שאני אוכל להשתמש בתבנית הזאת למהלך הבא, לפייפליין שלנו של סקירת הספרות. אז בעצם העליתי לכאן, עשיתי New Chat, העליתי את סקירת הספרות, את קובץ ה-PDF, כמובן, ואני מעתיק לו את הפרומפט, שבעצם אני מבקש ממנו לקבל את התבנית של סקירת הספרות הזאת, על מנת שאני אוכל לבנות סקירת ספרות אחרת. ברגע שהוא יסיים, אנחנו נוכל לקבל את התבנית הזאת ולהמשיך הלאה. אז, כמו שאנחנו רואים, ChatPDF סיים, הוא הביא לנו בעצם את התבנית שבאמצעותה אנחנו יכולים לבוא ובעצם לייצר את סקירת הספרות. זה בעצם סוג של פרומפט למודלים הבאים, שבאמצעותו אנחנו יכולים להשתמש בשביל מה שנקרא לשמור על קונסיסטנטיות, על עקביות. אנחנו יכולים לדעת שאנחנו משתמשים באותו פרומפט, באותו דרך שבה עשינו למאמר הראשון, אנחנו יכולים גם לעשות למאמר השני והשלישי והרביעי. וככה בעצם לבנות סקירת ספרות טובה, איכותית ועקבית, שזה נורא חשוב. אז נעבור לכלי הבא שבעצם נותן לנו איזשהו התחלה, או מה שנקרא ספתח בעצם לשאלת המחקר שלי. אני בחרתי שאלת מחקר שבעצם שואלת מה הם הגורמים להשמנה. ובעצם אני רוצה לבוא ולחקור את השאלה הזאת, אני רוצה לקבל עליה איזשהו כיוון ראשוני. אז יש לנו שני כלים שבעצם יאפשרו לנו לקבל כיוונים ראשוניים. הראשון נקרא קונסנזוס. ניקח את שאלת המחקר שלנו, שבעצם שואלת, שוב, כמו שאמרתי, מה הם הגורמים העיקריים להשמנה, ונלחץ. אז בעצם קונסנזוס סיים, המודל שלו בעצם החזיר לנו את התשובה, הוא נותן לנו בעצם איזשהו רקע כללי מתוך סך המאמרים שהוא הביא, כמובן יש לנו כאן מקורות גם, ונותן לנו בעצם פה רשימה של מאמרים שמהם אנחנו יכולים לקבל איזושהי נקודת התחלה. מה שטוב כאן זה בפרפלקסיטי ובקונסנזוס, שבעצם אנחנו יכולים לקבל נקודת התחלה נורא אמינה שמבוססת על מאמרים אמיתיים. למשל, הוא נותן לנו את התוצאות, אנחנו יכולים למשל ללכת למאמר הראשון הזה, לבקש ממנו את הפול טקסט, ובעצם אנחנו יכולים לראות שהוא הפנה אותנו למאמר אמיתי, שאנחנו יכולים ממנו לבוא ולקחת לסקירת הספרות שלנו, להשתמש במאמר הזה, ובעצם לנתח אותו, ולהביא את עצמנו למצב שאנחנו יכולים לבנות סקירת ספרות מלאה והרחבה, ממאמרים אמיתיים. כמובן שאנחנו יכולים לסנן בבקשה שלנו לפי peer review, לפי שנה מסוימת, לפי כתב עת מסוים, ככה שנגיע לתוצאות נורא טובות ואמינות. אז כמו שאמרתי והזכרתי, הכלי השני שלנו בעצם זה פרפלקסיטי, שהמשמעות שלו היא בעצם נורא דומה לקונסנזוס. אותו דבר, אנחנו משתמשים כאן בכפתור הפרו. הכפתור הזה נותן לנו בפרפלקסיטי רק מספר שימושים ביום. יש לציין שלפרפלקסיטי יש גם את האופציה של Deep Research. זה אופציה נורא חזקה, שיש לנו אותה גם בפרפלקסיטי, גם בג'ימיני, גם ב-GPT וגם בגרוק. זה אופציות נורא חזקות, זה פיצ'ר שמאפשר לנו בעצם לבקש מהמודל שבעצם יחלוש
על כל רחבי הדאטה סטים והאינטרנט שיש לו, ומה שהוא יכול להגיע אליהם, מחקר באמת מעמיק שלוקח להם בדרך כלל בין 10 דקות ל-20 דקות רק להחזיר לנו תשובה, ובעצם לאפשר לנו לקבל תשובה הרבה יותר טובה ואמינה. כלי נוסף שבאמצעותו אנחנו יכולים לבוא ולחפש מאמרים הוא C-Space. הזכרנו אותו בסרטון קודם, שבעצם אנחנו יכולים בכלי הזה גם לשאול את שאלת המחקר, ופה לקבל באמת כמות טיפה גדולה יותר של מאמרים, וככה גם באמת לקבל איזשהו טווח גם מפרפלקסיטי, גם מ-C-Space וגם מקונצנזוס. אנחנו יכולים לקבל משלושת המקורות האלה בעצם איזשהו הפניות לכל מיני מאמרים רלוונטיים. זאת אומרת, זה 3 פלטפורמות שכל אחת מהן מיועדת בדיוק למטרות האלה. ואם אנחנו לא מוצאים את כל החיפושים שאנחנו צריכים באמצעות פלטפורמה אחת, סביר להניח מאוד שבאמצעות הפלטפורמה האחרת, אנחנו נוכל למצוא חיפושים אחרים, ולכל פלטפורמה יש את היתרונות שלה, אז שווה לנו ובעצם לבוא וליצור את מה שנקרא סך המאמרים שלנו, מתוך 3 הפלטפורמות האלה, שהן נורא טובות ואמינות, וכמובן מפנות אותנו למאמרים אקדמיים אמיתיים ורלוונטיים. אז השלב הבא שלנו בסקירת הספרות הוא בעצם לבוא ולייצר את הסקירה עצמה. כמובן שאנחנו, בגלל שאנחנו דוגלים באתיקה האקדמית, אז אנחנו לא נותנים לבינה לכתוב את הסקירה בעצמנו, הכל הוא באופן רעיוני שאנחנו נוכל להשוות, לקבל איזשהו רעיון, אבל תיאורטית, כאשר אנחנו רוצים ליצור איזשהו סקירת ספרות דמה, לראות אם אנחנו בכיוון מבחינת המאמרים שלנו, אז אנחנו יכולים להשתמש בשתי אופציות. האופציה הראשונה היא גרוק, והאופציה השנייה היא קלוד. שתיהם בעצם מודלים שנורא רבי מלל. הם לא מתקמצנים באוטפוט שלהם, ובעצם אנחנו יכולים לקבל מהם דמה לסקירת ספרות נורא רחב, שבאמצעותו אנחנו יכולים לבוא ולקבל איזשהו רעיון נורא רציני למאמרים שבחרנו, בשביל להשוות ולכתוב איזושהי סקירת ספרות טובה ואמינה בעצמנו. לאחר שבעצם סיימנו את השלבים האלה ויש לנו כביכול סקירת ספרות, אנחנו יכולים לבוא ובעצם לדבר עם אותה סקירה, לשאול את השאלות שעלולים לשאול אותנו, להתקיל אותנו, לראות אם הסקירת ספרות בנויה בצורה טובה, באמצעות 2 כלים. הכלי הראשון הוא בעצם נוטבוק LM, והכלי השני הוא בעצם צ'אט PDF שאיתו דיברנו בהתחלה, רק שבנוטבוק LM יש לנו אפשרויות רבות יותר, אנחנו יכולים להעתיק לו כמו שאתם רואים פה למטה, גם קישור, אנחנו יכולים להעתיק לו טקסט, אנחנו יכולים להביא לו את זה מגוגל דוקס, ובצ'אט PDF זה בעיקר ל-PDFים, פה אנחנו יכולים גם להעלות קבצי וורד, ובעצם ככה לנהל את העבודה, לראות האם הסקירת ספרות שלנו היא מספיק טובה, אנחנו יכולים להעלות לכם גם את המאמרים עצמם, ובאז שידברו ביניהם, לראות האם יש לנו איזה שהם גורמים משותפים. בדרך כלל בסקירת ספרות אנחנו אמורים לעשות איזשהו סיכום שבעצם כולל בתוכו את כלל התשובות שבעצם קיבלנו ממאמרים שונים. ברגע שאנחנו מעלים לכאן לנוטבוק LM את כל המקורות, אז בסרטון קודם דיברנו בעצם על איך אנחנו בעצם יכולים להתנהל עם נוטבוק LM בסרטון של סוכן AI אישי, שם בסרטון הזה בעצם הסברנו על איך אנחנו מתנהלים עם נוטבוק LM, שווה לראות את הסרטון הזה. ובעצם באופציה הזאת אנחנו יכולים לבוא ולראות איך אנחנו יכולים לשוחח עם המאמרים שלנו, וליצור בעצם איזשהו סיכום כזה שמתכלל את כל הפרטים מתוכם. עכשיו, לאחר שסיימנו בעצם עם יצירת סקירת הספרות, אנחנו רוצים להוסיף לה איזה שהם אלמנטים ויזואליים כלשהם. אז בשביל זה יש עוד איזשהו כלי שדיברנו עליו בסרטונים קודמים, שנקרא נפקין. באמצעות נפקין אנחנו יכולים או ליצור איזשהו מלל עם AI, לקחת אותו מתוך פייל מסוים, או בעצם לבוא ולכתוב בעצמנו את המלל. ברגע שאנחנו מעלים לכאן את המלל, אז אנחנו תכף נראה שבעצם אנחנו יכולים לייצר ויזואליזציות שקשורות לטקסט עצמו, וככה בעצם לייצר לעצמנו איזושהי אלמנטים שאנחנו יכולים להדביק אותם בסקירת הספרות, שימחישו גם את מה שאנחנו באים לומר. בואו נראה את הדוגמה הזאת. אז לקחתי לדוגמה איזשהו קטע מסקירת הספרות שבעצם אני עשיתי ולאו דווקא לגבי הנושא שאנחנו בחרנו, רק בשביל להראות לכם את העיקרון בעצם. אז כשאנחנו מעלים לנפקין בעצם, סתם לדוגמה, זאת סקירת ספרות של מאמר אחד, ואנחנו רוצים לבוא ולהמחיש בעצם את הסיכום, אז אנחנו לוחצים
על תו הברק שנמצא פה, ובעצם אתם יכולים לראות שמתחת לפסקה שאליה אנחנו רוצים להתייחס, נפקין בעצם יבוא וייצר לנו ויזואליזציות שקשורות לאותו פסקה שעשינו. וברגע שהוא יעשה את זה, אנחנו יכולים לבוא ולהחליף ויזואליזציות בעצמנו, שהוא ממש מייצר עוד פעם לפי הקונטקסט של הטקסט, ולייצר בעצם איזה שהם תובנות, שאותם כמובן אנחנו יכולים להעתיק אותם, בתור אייטם ממש עצמו, אנחנו יכולים להוריד אותם, ובעצם לשים אותם בסקירת הספרות שלנו. אז אלה בעצם היו הפייפליין, התהליכים שבאמצעותם אנחנו יכולים לבנות סקירת ספרות. ניפגש בשבוע הבא כשנדבר על משימה אקדמית מעניינת נוספת. תודה רבה ולהתראות.